אני מאוד שמח שיש פה אנשים שמקשיבים, מקשיבים. זה אושר זה. אוקיי, שירים חדשים, השמעת בכורה כמעט עולמית, היה איזה גיג במנחמיה, השנייה לפני השבעה באוקטובר, הכל קצת מרגיש דבילי, קצת אחרי השבעה באוקטובר, זה שירים קצת שמתעסקים עם החיים, החיים קצת נגמרו, אז הכל קצת, לא, אבל נשתדל להיות אופטימי. אוקיי, אז השיר הזה הוא מדבר על, בין השאר, על איזה חופשה בגיאורגיה. Oh my God.